אז היום לבקשתו של ראש הישיבה, הסוגיה שאנחנו עוסקים בה זה הדין של אבנוי סכינוי ומסווי שניחם בשוס הרבים ומחלוקת רב שמואל, האם הם תולדה של שור או של בור, משוירוי למדנו או מבוירוי למדנו. והיום בשיעור הקצר שלנו אנחנו נוגעים באושיות שני סוגיות מאוד יסודיות בפרק הראשון של בבא קמא, המושג של אבות ותולדות בנזיקין, מה מידת הזיקה בין אבות ותולדות, וגם בגדר הצד השווה שבהם שדרכן להזיק ושמירתן עליך. הגדר הבסיסי של אבות נזיקין והמושג של אבות ותולדות. אז נחלקו רב ושמואל, ולפי שמואל אבני סכינה ומסוי שניחם בשוס הרבים והזיקו דומה לבו, לפי רב שור. ולכאורה, אם היינו נוהגים כפי שצריך לנהוג כשיש ספק על אות בספר תורה, בצורת האותיות, אז ההלכה אומרת, תביא תינוק, תן לו לקרוא, והילד יגיד לך למה האות הזו דומה, אם זה נראה ריש או ד' או ח' או א' או בייז. אם היינו שואלים, אדם מן הרחוב, אבן שאדם מניח בשוסרה, במישהו נתקל ונפל, האם זה דומה לבור או דומה לשור? אני חושב כל ילד היה אומר, חושב רגע, ילד נבון, היה אומר, דומה לבור. אם הילד היה אומר דומה לשור, או שהיינו מחליטים שהוא צריך להיות בבית ספר מיוחד, או שהיינו מחליטים, זה איינשטיין הבא. אחד מן השניים. אז מה הדמיון של אבן סכן ומסה שניחם בשוס הרבים ואדם הניח לשור? הלו, מה המאפיין הבסיסי של שור? קודם כל, שור הוא בעל חיים, ואבן סכן ומסה אינם בעלי חיים. אז נזקי שור מחולקים לשלושה, קרן, שן ורגל. ומה בין זה לזה? קרן, כוונוס על ההזק. אבן סכינה ומסוי אין כוונוס על ההזק. שן, יש לנו על הזיקוי. רגל, הולך ומזיק. אז ברור שאבן סכינה ומסוי איננו דומה לקרן, שן ורגל, וגם לא לשור, שבכל זאת הם בעלי חיים. ולכאורה, ודאי שהיינו אומרים שצודק שמואל, שאומר שזה דומה לבור. והתוספות, ג' עמוד ב', בתחילת דף המקורות שלנו, אומרים התוספות, משוירוי למדנו זה שיטת רב, היינו קרן, דשן ורגל, פטורים בשוס הרבים, ואבני סכינה ומסוי, חייבים גם בשוס הרבים, בעיקר בשוס הרבים, ולכן צריך לומר, שלמדנו אבני סכינה ומסוי מקרן, וכאן מתוררת שאלה כפולה ומחופלת, האם אבני סכינה ומסוי דומה יותר לקרן מאשר לשן ורגל? לא דומה לא לזה ולא לזה, אבל למה קרן ולא שן ורגל? וזה מביא אותנו לשאלה מאוד מאוד יסודית שדנתי בה במנחסו של בבא קמא. הספר הזה נתפס לפני 32 שנה פעם אחת ויחידה. ואז הוא לא נתפס והוא... אולי בחנויות ספרים לא מכרים אותו, לא בדקתי בחנויות יודאיקה, אולי. משהו מאוד נדיר. ועכשיו, ברוך השם, מתחילים לעבוד על הספר, להוציא אותו במהדורה חדשה שתהיה פי שלוש מהמהדורה הראשונה. אבל הרחתי בתחילת מסכת בבא קמא בשאלה מאוד יסודית. אז אחת הסוגיות הרחבות בתחילת בבא קמא, האם אפשר ללמוד דלת אובס נזיקן זה מזה? וחז"ל מנתחים את המאפיינים של כל אחד מאבות הנזיקים. אי שכוי אחך המעורב בוי, קרן שהוא בעל חיים, ובור שבמקומו אינו הולך ומאזיק, ומה המאפיינים של כל אחד מאובס הנזיקן? הצד השווה בהם, וזה המשנה הראשונה במסכת בבא קמא, הצד השווה שדרכן להזיק ושמירתן עליך. ולפיכך כל שדרכן להזיק
ושמירו עושה לכו, חייב על נזקיהן. אז שני גדולי עולם, מדור הקודם, הבריסקרו והחזוניש, יש ביניהם ויכוח מאוד יסודי ופילוסופי, במושג של נזקי ממון. כמובן שלא מתייחסים זה שהיו בני דור אחד ולא למדו בספריהם של איש, של ראיהו, אבל שאלה יסודית ופילוסופית ביסוד הגדר של נזקי מומן. אז הבריסקרוב כותב בספרו על הרמב״ם בנזקי מומן, שאחרי שאנחנו אומרים, הצד השווה שבהם שדאקן להזק ושמירו סנלכו, שוב, לא רלוונטי המאפיינים המיוחדים של דלת אובס נזיקן, אלא לגבי הדינים המיוחדים שיש בכל אחד מארבעת אלה. דהיינו בור, פוטר על הכלם, אש, פטור על התמון, קרן, תם ומועד, שן ורגל, פטור ברשוס הרבים. לכל אחד מארבעת אבות הנזיקין יש הלכות מיוחדות שלא נוהגים בשלושת האחרים של אבות הנזיקין. ורק לגבי ההלכות הספציפיות האלה יש נפקמינה במאפיינים, באפיונים המוגדרים של אובס הנזיקין. אבל סיבת החיוב זה דאקן להזק ושמיר אוסן הלכו. וכל דבר שדאקן להזק ושמיר אוסן הלכו ואין לו את המאפיינים של ארבעת אבות הנזיקין, הוא חייב, הבעלים כמובן, חייבים לשלם גם בתומון, גם בשוסרבים, גם בכלם, בכל דבר. דהיינו, סיבס החיוב כבר איננו כוונוס על ההזיק, או הולך ומאזיק, או כוח אח המעורב, תחילס הסיוזו לנזק, אלה כבר לא רלוונטיים, אלא, לגבי ההלכות המיוחדות, הקולות המיוחדים שיש בכל אחד מארבעת אובס הנזיקים. שם ורגל פטור בשוס הרבים, קרן, תם בתחילתו משלם רק חוצי נזק, אש פטור על התמון, בור תמור פטור על הכלם. אבל כל דבר שדאק על ההזק, שמירו סנלכו, חייב לשלם. ולמדתי מדברי החזוניש. החזוניש צריך לדעת לקרוא היטב את עומק כוונתו. אבל בשני קטעים בחזוניש, סימן ג' וגם בסימן א', למדתי מדברי החזוניש. החזוניש סבור לא. מכיוון שמצינו בתורסנו דלת אובויס נזיקן אין בלתם, אין זולתם, ואי אפשר לחייב נזקי מומין, אלה משום שהם נכנסים לאחד מארבעת הגדרים הנעל, או שור, או בור, או מווה, או הבהר. אי אפשר לחדש חיוב אלא בארבעת אלה. אז מה המשמעות של דאקון להזק ושמיר אוסון או לכו? זה הצד השווה. אז במחסו של בבא קמא חזק הגדרתי את הדברים כך. סיבס החיוב זה דאקן להזק ושמירו סונו לכו. אבל המאפיינים של ארבעת אובס נזיקין הם המאפיינים שאנחנו מוצאים בדף ה' ובכל הדפים הראשונים במסכת בבא קמא. בור, תחילת עשייה עושה לנזק. קרן, כוונוס על ההזק, שן, ישנו על איזקוי, רגל, דרקוי, ללך ולהזק. כל אחד, מרבעת האובויס, יש לו מאפיינים. אבל הסיבה המשותפת לכולם, דרקוי להזק ושמירוס הולכו. וזה נכון, כל דרקוי להזק ושמירוס הולכו, חייב. כי זה הצד השווה שבכולם.
ובכל דבר שדאק על ההזק ושמירו שמלכו, אנחנו נצטרך לשבור את הראש ולשאול את עצמנו למה הוא דומה. שור בור מה ואוהבר. ואם נחשוב הוא לא דומה לשום דבר, אנחנו ניאלץ לחזור ולחשוב ואולי לנסח את השאלה האחרת. למה הוא הכי דומה? גם אם הוא לא ממש דומה, עדיין נשאל למה הוא הכי דומה. כי אם התורה אומרת ארבעה אבות נזיקין, שהצד השווה שבהם דאק להזק ושמרוסו ילכו, פירוש הדברים, שכל דבר שדאק להזק ושמרוסו ילכו, בהכרח יש לו צד דמיון לאחד מארבעת אלה. אחרת התורה הייתה משמיעה לנו שש אבות נזיקין, שבע ושמונה, תשע ועשרים ושמונה, כמה שצריך לחסות את הצד השווה שדאק להזק ושמרוסו ילכו. ולכן הדמיון בין אבות ותולדות הוא דמיון קל, זיקה כלשהי, משום שכל דבר שדאק להזק נצטרך למצוא במה הוא בכל זאת דומה לאחד מארבעת אלה, ולאיזה מהם הוא הכי דומה. אבל בדרך שאני מבין סוגיה זו, וזה הבנת החזון איש, אם התורה אומרת ארבעת אבות, ואנחנו מוצאים את הצד השווה שבהם, שדאק להזק ושמרוסו ילכו, בהכרח שכל דבר שדאק להזק ושמרוסו ילכו, צריך להיות דומה לאחד מארבעת אלה. אבל הוא לא כל כך דומה. התשובה היא, הוא לא צריך להיות כל כך דומה. די בכך שהוא קצת דומה. אבל אנחנו נצטרך להחליט למה הוא הכי דומה. הליבה דבריסקרוב? לא. די בכך, דאק להזק ושמרוסו ילכו. ויש הרבה מזיקים שחייבים עליהם מדין נזקי ממון, שאינם, לא שור, לא בור, לא מה ולא הבל, לא קרן, לא שן ולא רגל, ואף על פי כן חייבים עליהם. אז למה התורה אומרת ארבעה אבות? כל דבר שדומה לאחד מארבעת האלה, יש לו את ההלכות הספציפיות המסוימות של ארבעת האלה, אבל יכול להיות שיש נזקי ממון שהם רק דאק להזק ושמרוסו ילכו, ואינם דומים לארבעת אלה, ובהם לא יהיו ההלכות הספציפיות הנעל. לפי החזון איש אין דבר כזה. כן. יכול להיות. כפי שאני הבנתי אחרת את המחלוקת בין הראש והגאונים, יכול להיות שזה המחלוקת, אבל אני פירשתי אחרת את המחלוקת הנעל, ויכול להיות אם נספיק שנגיע גם לנקודה הזו. אבל מכל מקום יש כאן שתי גישות מאוד יסודיות ביחס שבין ארבעת אבות הנזיקין והצד השווה שבהם. עכשיו, אם נחזור לרב שמואל, שמואל אומר, זה דומה לבור. למה רב אומר, משוירוי למדנו? כי שויר זה ממוינוי, אבנוי סקירה ומסוי ממונו, בור איננו ממונו. כי בור זה קרקע אוילום. אבל המנדה אומר, בור שחי וסתור אליו לו ולא לחוותו, זה לא קרקע אוילום. אבל זה עדיין לא ממוינוי, כי הבל איננו ממוינוי, אין בו ממש. אז בין אם נאמר שבור שחי וסיתור זה לנזקי הבל, ובין אם נאמר לנזקי חוותה, זה לא בדיוק ממוינוי. אם זה הבל, כן, זה הבל דידי, אבל הבל אין בו בעלות. הוא גרם להבל שיהיה כאן, אבל הבל זה לא ממוינוי, מדובר בדבר שאין בו ממש.
אם נאמר שבו חייב לחבטה, אז זה קרקע אוילום, וזה שיטת רב, ולכן אב נסקינה ומסוי דומה לשור יותר מאשר לבור. אף על פי שממוינוי איננו מאפיין דווקא של שור. שור מתאפיין במאפיינים אחרים, בכל זאת זה שיטת רב. וכפי שהסברנו, משום שהדמיון לפי המסקנה, לאחר שידענו, דאקרא הזק שמרוסון לכו, הקשר בין האב לתולדה יכול להיות קשר כלשהו, זיקה כלשהי, כן. הדין הוא לחובה. ארבעת ההלכות המוגדרות כולם קולות, ואנחנו לא ניתן לו אף אחד מן הקולות הנעל. הוא יהיה מועד מתחילתו, והוא חייב גם על התמון וגם על הכלים, ואנחנו ניתן לו רק את החיובים המשותפים לארבעת האבות, ולא את הקולות, ולא את הפטורים. צד של איש רק אם בהדה דקאוזל מזיק, אם זה מזיק במעופו, וזה יהיה הדמיון לאש, אבל אחר שהוא נח, אז זה או שור או בור. והתוספות אומרים, גם אם נולדים, לומדים משור, זה משור ובור ביחד, ולא משור לבד. ואף על פי כן, להבנת הבסקרוב, כן, למדנו משור ובור, אבל בכל זאת נחלקו רב ושמואל, אם זה דינים של שור או דינים של בור, כי אחרי שהחלטנו לחייב, אנחנו חוזרים ודנים משום מה אנחנו מחייבים. עכשיו, מנחת אשר על מסכת שבת, פרפלתי הרבה מאוד בגדרי אבות ותולדות בשבת, ואני חושב שתופעה דומה או סברה דומה ממש אנחנו מוצאים גם בלמתת אבות נזיקים ותולדותיהם. ובמחזו של שבס, בספר הזה כן נמצא בשוק, בסימן סמך דלד, הרחבתי וכתבתי תופעה דומה גם במלאכות שבת. ולפעמים אנחנו מוצאים מעשה שדומה לשני אבות, דמיון מסוים. וכתבתי הנחת יסוד, אי אפשר שיהיה חייב משום שתי אבות. לפעמים אדם יכול במעשה אחד לעשות שני דברים, ואז יהיה חייב שתיים. דוגמה בולטת, שתי דוגמאות יש בשבת שפיים ג', הזוימר וצורך לעצם חייב שתיים. הוא עשה מלאכת קצירה, הוא גם עשה מלאכת זמירה, ותכלית הזמירה לשבח את העץ, מורידים ענפים שונים כדי לעודד את הצמיחה. אז במעשה עד הוא עשה שתי מלאכות. היימן דשוד הפיסל הדיק לבעתר תמרה, אדם זרק אבן על עץ תמר, נפו תמרים והתפרקו, חייב שתיים, משום קויצר ומשום מפרק. כן, במעשה אחד אתה יכול לעשות שתי מלאכות, אבל לא ייתכן שמעשה אחד עם תכלית אחד, לא שתי תוצאות. מעשה אחד עם תוצאה אחד לא יכול להיות חייב שתיים. אבל זה דומה לשתי מלאכות. אתה צריך להחליט לאיזה מן השתיים הוא יותר דומה, הכי דומה. אז כשיש לך מעשה אחד שיש לו תוצאה אחת, אף על פי שאתה יכול לייחס את התוצאה הזו לשתי מלאכות שונות, אין כזה דבר שיהיה חייב שתיים. אתה צריך להחליט לאיזה מן השניים הוא דומה יותר. וכך גם באסום, אבנוי סכינה ומסוי. יש לו צד דמיון לשור, צד דמיון לבור. אי אפשר שיהיה חייב משום שניים. אתה צריך להחליט למה הוא יותר דומה. וזה המחלוקת בין רב ושמואל. שמואל סבור יותר דומה לבור מן הצד מהות הנזק.
שור הולך ומזיק, בין קרן, בין שן, בין רגל, יש מאפיינים אחרים, ולכן לדעת שמואל, מצד מהות הנזק, הוא יותר דומה לבור. אדם נפל שור, נופל לתוך הבור, שור נתקל באבן, סכין, מסע, והוא ניזוק מהם או על ידם, ורב משום מה אומר לא. רב אומר, יותר משמעותי המושג של ממונו, זה שלו. אבל מהות המחלוקת ברב ושמואל, אסום אפשר לדמות לשור ולבור, אבל לא יכול להיות מזיק שחייב משום שניים אבות המלאכות, ולכן אתה צריך להחליף. למה הוא דומה תפי? וזה דומה לחרוטין למה שכתבתי בריחות במחסור של מסכת שבס כימן סמך בעלן. מעשים רבים יש, מלאכות רבות יש, שאפשר לשייך אותם ליותר ממלאכה אחת. משום שבלמטס מלוך השבס, בניגוד לארבעת אבות נזיקין, יש, מכיוון שמדובר בלמטס, אז מטבע הדברים שיש יותר אבות שמאוד דומות זו לזו. ולמטס מלוך השבס הם בקבוצות, למשל זוירה בוירר מרקד, דומים לחלוטין מבחינת התוצאה. שלושת המלאכות של הקבוצה הזו עניינם לברר אוכל מפסולת, לברר את המועיל ממה שאיננו מועיל. ולכן במלוך השבס יש הרבה מקרים של מעשה שאפשר לשייך לכמה מלאכות, ויאף על פי כן הסברתי, תמיד נצטרך להחליט למה הוא הכי דומה, ולשייך אותו לאותו אב שאליו הוא הכי דומה, אף על פי שהוא דומה גם לאבות אחרות. עוד נקודה הבאתי במנחת אשר על מסכת שבת, וזה חידוש עצום שלמדתי מן הירושלמי, מסכת שבת דף מם דלת. והדברים התפרסמו ברבים בעיקר לא משום מה שכתבתי במנחת אשר על מסכת שבת, אלא משום מה שכתבתי בשאלות ותשובות מנחת אשר בחלק הראשון. וכתבתי שם גישה מאוד מחודשת, אולי אפילו מהפכנית, בנוגע לסגירת מעגל חשמלי בשבת. וכתבתי שם מבט חדש על למטס מלוכס מבוסס הירושלמי. אז הירושלמי מספר סיפור שבס מנדלת, וביוחנן ושלוקש למדו 3.5 שנים את הסוגיה של למטס מלאכות. וכשגמרו ללמוד אחרי 3.5 שנים את למטס מלאכות שבת, ומצאו תגלית מעניינת שאני לא חושב שיש לו משמעות הלכתית, אולי יותר בפנימיות התורה, אולי משמעות קבלית, אינני יודע, פשר הדברים, אבל הם מצאו שבכל אחד מלמטת מלוכס אבות מלאכות יש למטת תולדות, למטת כנגד למטת. אף פעם לא חשבתי, אולי זה גמטריה למטת כפול למטת, מה, לא יודע, אבל ככה אתה בירושלמי, הם מצאו בכל אחד מלמטת אבות למטת תולדות. ואז יש משפט מדהים בירושלמי, כל מה שמצאו לו אב, עשו הוא אב. כל שלא מצאו לו אב, עשו הוא מכה בפרש. אז בניגוד להבנה הפשוטה והמקובלת שהיה נחלתם של למדנים ופוסקים במשך 1,000 שנה, לא יודע, במשך כמה שנים, כאילו כאשר אנחנו צריכים לפסוק בהלכות שבת, ומביאים בפנינו מעשים וחפיצים ומכונות שלא שרו אבותינו, אז תמיד חשבנו שאנחנו צריכים לחשוב, לעבור את הרשימה של הלמטת. האם זה דומה לחורש, לזורע, לקוצר, לבורר, למאמר? ואם זה לא דומה לאף אחד מהם, זה מותר. למדנו מדברי ירושלמי, לא. קודם כל אנחנו צריכים להחליט, האם זה מלאכת מחשבת? האם זה אסור ומותר? רק אחרי שהחלטנו, זה חייב להיות אסור, זה מלאכת מחשבת, רק אז אנחנו מתחילים לחשוב, למה זה דומה? לאיזה מלאכות זה דומה? במילים אחרות, כמו שהסברתי באובץ ותולדס בנזיקין, קודם כל אנחנו דנים, דאקר להזק, שמירוס הנלך או זה חייב. אחרי שהחלטנו שזה חייב, אז אנחנו שואלים את השאלה השנייה, השאלה המשנית,
משום מה זה חייב. שור, בור, מוות, הבר. אבל זה הדיון הזה לאיזה מאבות הנזיקין נשייך אותו, היא השאלה המשנית. אחרי שהחלטנו, מה הסיבה המשותפת של דלדובס נזיקין? דרך כלל זה כשמרוס נולכו. כך אני אומר גם לגבי מלאכות שבת, שימו לב. מה הסיבה המשותפת של כל הלמתת? מלאכס מחשבס. אם החלטנו שזה מלאכס מחשבס, זה אסור. אז אנחנו מתחילים לדון, אז למה הוא שייך? והמבט שלי על אובס וטולדס ושבס דומה להבנת החזוניש באובס וטולדס בנזיקין. גם בנזיקין יש צד שווה, והוא סיבת החיוב. מהו? תחל לעזק שמרוסון הולכו. אחר כך צריך לשאול, אבל מהו? מהו? שור, בור, מה והבר? קרן, שן ורגל. כך בשבס. הסיבה המשותפת זה מלאכס מחשבס. אבל לא יכול להיות שזה מלאכס שבס, אם זה לא שייך לאחד מלמדת. אז אני מוצא דמיון מוחלט בין הבנת החזוניש שאני שותף לו בנזיקין למה שאמרנו לגבי שבס. וזה המחלוקת בין רבי שמואל. אסון חייב. למה הוא חייב? כדרך כלל זה כשמואל אסון הלכו. למה הוא אחיד אומר? וכאן נכנסים לפרטים ולרזולוציות דקות. האם זה יותר דומה לבור כשיטת שמואל או יותר דומה לאש כשיטת רעב? כן. לא. אבל מכה, אוקיי, אבל מכה בפטיש איננו מספר 40 של מלאכות שבת. מכה בפטיש הוא אמנם קרוב לקצה, הוא מספר 39, הוא לא מספר 40. ולכן מה שדומה למכה בפטיש הוא גם דומה לאחד מלמתת מלאכות, וזה בדיוק הגישה של החזוניש. במילים אחרות, אם זה מלאכס מחשבת, לא ייתכן שזה לא דומה לאחד מלמד ת. אבל הוא לא דומה לאף אחד מאחד מלמד ח. וזה מאלץ אותנו לתת פרשנות חדשה לגמרי למכה בפטיש. זה מאוד מדהים כל הדבר הזה. בנזיקין אין לנו מכה בפטיש. ולכן אנחנו צריכים יותר לדחוק את עצמנו, למצוא את הזיקה, במה הוא דומה לאחד מן הארבע. אבל בכל זאת מה שלמדנו מהירושלמי והגישה שלי במלאכת שבת הוא שמכיוון שלא ייתכן שמלאכת מחשבת לא יהיה כלול בלמתת, זה מאלץ אותנו לתת פרשנות יותר מרחיבה לאחרון מן הלמתת למכה בפרש. אבל בכל זאת בשבס אין חיוב מהלוכה שהוא מעבר למסגרת של הלמתת, כך אין חיוב נסקי מומן שהוא מעבר למסגרת של ארבעת אבות נזיקין. כן. מה? מה זאת אומרת רגל פטור? לא, תוספות אומרים ששור זה קרן. לא רגל. אוקיי. אוקיי. אז אתה מסביר למה שמואל אומר מבור למדנו. מצוין. מצוין. זה לא... זה קושה על דברינו או תוספת? אבל הערה מצוינת. עכשיו, עד כאן דיברנו משיטת התוספות, אבל מדברי הרמב"ן למדתי עוד תובנה מחודשת עד למאוד. אמרנו שלהבנת התוספות, שאני חושב שהיא ההבנה היותר
מתיישבת על הלב, כל דבר שדרך כלל ההזק ושמירוסוי הולך הוא חייב, משום שזה הסיבה המשותפת, היסוד המשותף בין דלת אבות נזיקין. ובכל זאת לא ייתכן חיוב נזק המומן שאיננו קשור לאחד מן הארבעה, ולכן אנחנו צריכים בכל זאת לדון למה הוא הכי דומה. לפי הרמב"ן בספר המלחמות למדתי, לא. כאשר אנחנו יכולים לשייך מזיק או לזה או לזה, אבן הבוחן איננו למה הוא יותר דומה, אלא אנחנו נחמיר ונשייך אותו לאותו אב מאבות הנזיקין שיש בו חומרה. וזה הסברה של רב שאומר משורו למדנו, ואולי זה גוף העומק המחלוקת בין רב ושמואל. שמואל אומר אסום אפשר לדמר לשור ולבור, מבחינה מהותית הוא דומה לבור ולכן הוא בור. רב אומר זה נכון, אתה צודק שמבחינה מהותית הוא יותר דומה לבור, אבל מכיוון שאפשר לדמות אותו גם לשור, ממוינוי אנו מעדיפים לשייך אותו לשור כדי לחייב אותו על הכלם. כך למדנו מדברי המלחמס, כי המלחמס אומר משורו למדנו כדי לחייב על הכלם ועל האודם, כדי לחייב על הכלם ועל האודם. וזה מחזיר אותנו לסוגיית הבית עמוד בית במסכת בבא קמא. אז חז"ל אומרים לכולה ולחומרה, לחומרה מקשינן, והראשונים אומרים לא רק בהיקש שהוא אחד מיוד גימל מידה שהתוילה נדרשת בהם, גם בנזיקין. וכך כותב הרמב״ם לגבי קרן, הרשב"ו לגבי קרן מחוברת, שאנחנו מחמירים בנזיקין. וחתם סופר אומר למה מחמירים? משום שזה ספק ידי איסורה, ובמנחסו שכתבתי לו זה כלל כשם שחזל למדו אותנו לכולה ולחומרה, לחומרה מקשינן, כך גם באבות ותולדות. כאשר אתה יכול לדמות מזיק או לבור או לשור, אנחנו משייכים אותו לשור כדי להחמיר, לחייב אותו על האודם ועל הכלם. ואני חושב שזה גם עומק כוונת התוספות, ואנחנו חוזרים גמל עומד בייז על הדף שלנו. משוירו למדנו היינו קרן דשן ורגל פטורים ברשוס הרבים. מה פשר ארבעת המילים האלה? אסום משוירו למדנו לרב קרן. למה קרן? דשן ורגל פטורים ברשוס הרבים. אפשר לפרש את דברי התוספות בשני פנים. פירוש אחד, התוספות לא מסבירים למה קרן, התוספות רק מוכיחים שזה קרן, משום שאם זה ישן ורגל היה צריך להיות פטור בשוסר רבים, ואסום חייב בשוסר רבים, הוא בהכרח שקרן. אבל אז תשאל השאלה, למה קרן? במה זה דומה לקרן יותר מאשר לשן ורגל? אין כוונתו להזיק, אין הנאה להזיקו, איננו הולך ומזיק, אז במה? למה קרן? ולכן אני רוצה לפרש את דברי התוספות כאין דברי הרמב"ן. קרן, למה קרן? כי שן ורגל פטור בשוס הרבים, ואנחנו רוצים להחמיר. אבל גם בקרן יש כולה טעם חוצי נזק, ולכן התוספות ממשיכים. למה אנחנו אומרים אסום זה קרן? זה שן ורגל פטור בשוס הרבים. ובאב נסקינו אין לחלק בין תמות למועדות, זה לא שייך לחלק אלו בבעלי חיים. זה לא שתי פסקאות בתוספות, זה טיעון, זה הקו ההגיוני. למה אנחנו אומרים אסום זה קרן? משום שאנחנו מצווים להחמיר בדיני נזיקין. אז אם היינו מדמים לשן ורגל, היינו פותרים בשוס הרבים, ולכן עדיף לשייך לקרן. אבל אם אתה משייך לקרן, זה חוצי נזק. לא, לא, לא. כי ההיגיון של תמות במועדות לא שייך אלה בבעל החיים.
זה המושג של תם ומועד. ולכן, גם אם אנחנו נחייב אסום מדין קרן, אנחנו מרוויחים חומרה ללא כולה. כי ברור שזה מועד מתחילתו, וזה חייב ברשות הרבים. ולכן, משהחלטנו שאסום זה שור, אנחנו אומרים קרן. ולדעת הרמב"ן, עצם ההחלטה לשייך אסום לשור, אף הוא מושתת, לא משום שלדעת רב זה דומה יותר לשור, אלא כדי להחמיר ולחייב אותו על הכלם ועל האדם. כן. דהיינו. בואו תחכים אותי, איפה זה? כ"ט עמוד ב', איפה זה כתוב? דיבור המתחיל. כן. רק שנייה. איך קוראים לך? אביתר? החכמת אותי? לא זכרתי? אני חושב שזה אכן הפשט בתוסף. איכא נמי לחייבונה משום שור ולחייב בן את הכלם? כן, אני חושב שזה גם הפשט בתוסף. אז היום בשיעור אני חושב שהיו לנו כמה יסודות חשובים, לא רק בסוגיה מסוימת של מחלוקת רב ושמואל משום מה אסום חייב, אלא גם בהבנת היסודות של אבות ותולדות בנזיקין, וגם הוויכוח היסודי, שתי גישות שונות ביחס שבין הצד השווה ובין המאפיינים של דלת אובס נזיקין, ומבחינתי היה מאוד מעניין למצוא את המשוואה ואת את הדמיון שבין הסוגיה המקבילה באובס ותולדות בשבס ואבות ותולדות בנזיקין.